לאחר שהזנו רשימות אנשי קשר, עכשיו אנחנו יכולים לשלוח הודעות בתפוצה רחבה לרשימות הללו. נלחץ על שליחה בתפוצה רחבה. נלחץ כאן על הפלוס הזה להוספת קמפיין חדש. נבחר את הפרופיל שממנו אנחנו רוצים לשלוח את ההודעות. הפרופיל זה בעצם חשבון הוואטסאפ שממנו תצאנה ההודעות. ניתן שם למסע הפרסום שלנו. נבחר את רשימת אנשי הקשר שאליה אנחנו רוצים להוציא את ההודעות. כאן אפשר להעלות קובץ מדיה אם רוצים. נבחר לנו איזושהי תמונה. נעלה אותה. יכול להיות גם וידאו, יכול להיות גם מסמך. את התמונה ניתן לשמור במנהל הקבצים שלנו. כאן למטה נרשום את הטקסט של ההודעה שלנו. וואטסאפ לדוגמה. כאן אתם למעשה יכולים לרשום כל מה שעולה על רוחכם. ניתן להוסיף כאן קישורים. ניתן להוסיף כאן אימוג'י. איזה אימוג'י שבא לכם. שימו לב שכאן למטה יש הנחיות מיוחדות. למשל, מילת ההסרה הגלובלית למערכת enhancer או remove. כלומר, אם אתם רוצים לכתוב הודעות לאנשים בשפה העברית ואתם רוצים לתת להם את האפשרות לצאת מהרשימות שלכם באופן עצמאי, אתם רושמים להם כאן בסוף ההודעה, להסרה, השיבו, הסר. כדי להשתמש בשם של מישהו, יש כאן את הפרמטר הזה, צריך להוסיף את הפרמטר הזה לצד המילה שלום. ככה אנחנו למעשה נפנה לבן אדם בשם שלו, כפי שהוא רשום ברשימת אנשי הקשר שלנו. אם אתם רוצים להשתמש בפרמטרים נוספים, אז יש לנו כמובן את הפרמטרים 3, פרמטר 2, פרמטר 1, שאותם גם ניתן לשלב בהודעות באופן הזה. אם אתם מתקשים בניסוח הודעה, או אפילו מתקשים במציאת תמונה הולמת להודעות שלכם, במסלולים המתקדמים שלנו ישנה אפשרות לייצר תמונות AI. ניתן לבקש תמונה, אני מציע לכם לעשות את זה באנגלית, כי בעברית זה עובד קצת פחות טוב. למשל, I need a marketing picture about cars. ואז אני לוחץ על, בוחר את גודל התמונה, לוחץ על ליצור. בואו נראה מה המערכת תייצר לי. אוקיי, המערכת ייצרה לי את הקובץ הזה, בואו נראה אותו כאן במנהל הקבצים. אולי צריך לתת תיאור קצת יותר ספציפי למה בדיוק אנחנו רוצים. בכל מקרה, את התמונה הזאת אפשר גם לערוך דרך הכלים שלנו לעריכה. תוכלו לראות הדרכה על זה אם תיגשו למנהל הקבצים שלכם. כנ"ל לגבי מחולל טקסט של בינה מלאכותית, אנחנו יכולים ללחוץ כאן על האייקון הזה, לתת למערכת את ההנחיה שלנו. נכתוב כאן את ההנחיה שלנו, תן לי נוסח של 100 מילים להודעה שיווקית על מכירת רכבים מסוג מרצדס. אני בוחר כאן את השפה שבה אני רוצה שההודעה תנוסח, כמה מילים. אני יכול לבחור את טון הדיבור שלי, האם הוא יהיה מנומס, שנון, נלהב, ידידותי, מצחיק, רשמי. אני אבחר נאמר רציני, בכל זאת מרצדס. רמת היצירתיות, ניקח רמה טובה או רמה מעולה. בואו ניקח רמה מעולה. האם להוסיף השטג? זה לא חובה, אנחנו לא נוסיף כרגע השטגס. ומספר התוצאות שאני מעוניין בהן. בואו נאמר שאני רוצה 3 נוסחים. אני אלחץ על יצירה. וקיבלנו 3 נוסחים להודעה שיווקית על מכירת רכבים מסוג מרצדס. לקוחות יקרים, חוויית הנהיגה המושלמת נמצאת במרחק נגיעה, ייכנסו לעולם של יוקרה, כוח ודיוק גרמני, בצליל המנוע של מרצדס, עכשיו במבצע מיוחד, מגוון דגמי מרצדס חדשים ומשומשים, ממתינים לכם במחירים שאין להתעלם מהם, אל תוותרו על חוויית נהיגה, נשמע לי מעולה. אני אלחץ על ההודעה הזאת, ואני פשוט מייבא אותה פנימה, ושולח אותה לאנשים שלי. אם אני רוצה לייצר עוד הודעות, כאן בצד יש לנו תבניות בקשה,
שהן כבר מוכנות מראש, לא כמו ההנחיה שאני רשמתי כאן על מכוניות מרצדס. יש כאן הצעות לתבניות בקשה, הצעות כלליות, הצעות לפייסבוק, לאינסטגרם, לטוויטר, הצעות לשכתוב של תוכן, לסיכום של תוכן, להודעות פרסומיות, למודעה לקמפיינים, לקריאות לפעולה. יש פה כל מיני תבניות שאפשר להשתמש בהן ולהיעזר בהן בניסוח מודעות אפקטיביות לקהל שלכם דרך וואטסאפ. ובמקרה הכי גרוע הוא פשוט נותן לכם השראה לאיך לייצר את התוכן הכי טוב, גם אם לא תשתמשו בתוכן שהוא עצמו מייצר. אז זה מחולל ה-AI שלנו, להודעות, טקסטים להודעות ותמונות. לאחר שניסחתי את ההודעות שלי, לאחר שקבעתי את התמונות שלי, את ההודעה אני יכול לשמור. את ההודעה אני יכול לשמור באמצעות לחיצה על שמור כיתוב, לתת שם לכיתוב, הודעה על מרצדס. ברגע שאבצע שמירה, המערכת תשמור לי את הנוסח ותאפשר לי להשתמש בו גם בקמפיינים נוספים. כדי למשוך את הנוסח הזה נלחץ כאן על קבל כיתוב, נראה כאן את ההודעה על מרצדס, נוכל ללחוץ בחירה והטקסט חוזר לנו פנימה לתוך תיבת הטקסט. אחרי שקבעתי את התמונה ואת הטקסט, אני יכול עכשיו לקבוע את התזמון של ההודעה שלי. אני יכול לקבוע להיום, אני יכול לקבוע לעוד כמה ימים, אני יכול לקבוע לעוד חודש, לעוד שנה, זה לא משנה. ואני יכול גם לקבוע לעכשיו. אם אני אלחץ Now, המערכת תקבע את השעה שיש אצלי על המחשב כרגע. אני תמיד אוהב לתזמן דקה אחת קדימה, כי יש לנו פה עוד כמה דברים לעשות, דקה או שתיים קדימה. נקבע את המרווח של היציאה בין הודעה להודעה. המרווח המומלץ מבחינתנו הוא בין 5 ל-15 שניות בין הודעה להודעה. אפשר כמובן פחות אם הרשימה שלכם היא רשימת אנשי קשר טובה. תקבעו אתם את המרווחים בין ההודעות. ואפשר לבחור האם לתזמן את הקמפיין הזה לשעות היום או לשעות הלילה. שעות היום זה אומר שאם הקמפיין הזה יגלוש מעבר לשעה מסוימת הוא פשוט יפסיק. יש לי כאן את שעות היום, נאמר 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, זה אומר 6 בערב. אחרי 6 בערב הקמפיין הזה לא יישלח. זה אומר שאני בעצם מגביל אותו ל-6 בערב, ואם אני רוצה להוציא את הקמפיין אך ורק בשעות הלילה, אז אני אלחץ על שעות הלילה, ואז המערכת תשלח את הקמפיין בתזמונים שקבעתי, אבל רק בשעות הלילה. נושא התזמונים נותן לנו שליטה למעשה על הטווח שבו יתקיים הקמפיין, שלא יגלוש מעבר לשעה מסוימת, לזמן מסוים. אני יכול עכשיו לשלוח את הקמפיין שלי לפי התזמון שקבעתי. בסיום הקמפיין אתם תראו כמה הודעות נשלחו, כמה הודעות נכשלו. במהלך הקמפיין תוכלו לעקוב כמה הודעות עדיין בהמתנה. אתם יכולים לראות כאן שההודעות יוצאות. זה ההודעות שלנו, כפי שהן יוצאות ללקוחות שלנו. ברגע שהקמפיין יושלם, תקבלו על כך אינדיקציה, ותוכלו לבצע הורדה של דוח של הקמפיין, ישירות לאקסל, למחשב שלכם. בקובץ הזה תוכלו לראות את כל הפרטים על מסע הפרסום שלכם, ולאילו מספרי טלפון ההודעות עברו, ולאילו מספרי טלפון לא. כישלון יכול להיות מכמה סיבות, יכול להיות בגלל שאין וואטסאפ בצד השני, יכול להיות בגלל בעיות קליטה, או בגלל שהזנתם מספר לא נכון. ככה למעשה אנחנו שולחים הודעות בתפוצה רחבה לנמענים שלנו. אפשר גם לשלוח הודעות בתפוצה רחבה לכל הקבוצות שלנו. כשתרצו להוסיף קמפיין נוסף, כשתרצו לשלוח קמפיין נוסף, פשוט לוחצים על הפלוס הזה, ומתחילים את כל התהליך מההתחלה. שיהיה לכם בהצלחה.